אנחנו נמצאים בלב העיר, אנחנו נמצאים באזור שהוא אזור שקרוב למעשה לכל האטרקציות האלמותיות של העיר. יש לנו פה את הבימה והיכל התרבות לא רחוק, מתחם שרונה, הרכבת הקלה. אנחנו נמצאים פה באזור חדש של העיר שמתגבש והולך עכשיו, ואין ספק שלנוכח המחירים באזור שדרות רוטשילד, 50, 60 ואפילו 90 אלף שקלים למטר, אנחנו מדברים פה על ערכי שווי נמוכים מאוד, ערכי שווי שבטוח יש בהם פוטנציאל השבחה. ה-quality walking שלך, כשאתה שומע את פעימות הלב של העיר, בהחלט עושים משהו אחר. אנשים לא מבינים את האיכות מחיה של מגורים בפרויקט שיש בו עירוב שימושים. האפשרות הזו לקום בבוקר, להוריד את הילד לגן שנמצא בפרויקט עצמו, מבלי לחצות כבישים, מבלי להיכנס לרכב ולהתחיל לעמוד בפקקים בתל אביב. הקאנטרי קלאב, האפשרות לרכוש מוצרים, לשבת בבית קפה קרוב לבית, כל הדברים האלה, אלה דברים שטרם קיבלו את המשמעות המלאה שלהם בתל אביב, ורק לאחר ניסיון אנשים יתחילו להבין כמה הדבר הזה נוח, כמה הדבר הזה טוב, כמה הדבר הזה נכון להם, ואנחנו נראה יותר ויותר אנשים שמחפשים את זה.